אתם שמעתם בשיר? אמא שלי אוכלת. השומר שובר שמירה. השומר שובר שמירה זה השיר שהוא המציא. הוא המציא בטירונות, תקשיבו לשיר הזה. השומר שובר שמירה. זה היה... אף אחד לא יבין את זה. אף אחד לא יבין את זה. השומר שובר שמירה. השומר שובר שמירה. השומר שובר שמירה אצלנו בפלוגה. הוא אוכל קלמנטינה, לחם עם ריבה, מלפפון ועגבניה, וכמובן בקצה קשה. השומר שובר שמירה, השומר שובר שמירה, השומר שובר שמירה אצלנו בפלוגה. שלום חמש. חברה התקשרה, חברה התקשרה, חברה התקשרה, בזמן שמירה. החברה אמרה, אני לא יכולה, אתה לא נמצא, אז איך תחפש את החברים שלך? השומר שובר שמירה, השומר שובר שמירה אצלנו בפלוגה. במפקד הגדול, במפקד הגדול, במפקד הגדול, לתפוס את התרנגול. השומר שבר שמירה, גם לחברה שעתיים ביציאה. השומר שובר שמירה, השומר שובר שמירה, השומר שובר שמירה, השומר שובר שמירה אצלנו בפלוגה. אמן. זה היה שיר, הוא הכין את זה, הוא הקליט את זה עם כל המוזיקה, כל הכלים במחשב, הוא הכין, יש לו את ההקלטה הזאת במחשב. שיר יענו איכותי, כמו ממש בהקלטה של... איך קוראים לזה? של סטודיו, ממש בסטודיו, אותו דבר. אתה מקריש עליו? איפה היית, זבל? איפה היית? בוא, עבודה. אז תהיה יותר עבודה כוסם מהצבא הזה. לא נורא, לא נורא. אבל נראה לי הוא מחכה לך פה איזה שיר? שיר, איפה כל החבר'ה של נוב 5? סתם, הוא בפנים, יא בנה השביעי. די, באמת? חזק, הוא בפנים או... אני לא שמתי לב, יכול להיות שהוא בפנים. הוא יצא החוצה. לא, הוא בפנים, הוא עם גילי, הוא עם גילי בפנים. הוא בפנים, גילי. יאללה איזה סוף בחלים. וואי, בחבר'ה שלי אני דוקטור גר בירושלים, נוסע בפנדה בשבועיים, ואין לי הרבה חברים, רק זוגזנים ומוזרים. ברוסיה הייתה לי להקה, זברה זה היה שמה, עליתי ונהייתי פה סבב, אבל גיליתי כאן את הפומרה. אלה, גיליתי את הפומרה. גיליתי את הפומרה. גיליתי את הפומרה. עברתי את מבחן ההסמכה, ואז התגייסתי לצבא, נהייתי רופא בשיזפון, כל הטירונים בחו לי שם המון. אמרתי שאני רוצה קרבי, אז לבוקים הם שלחו אותי, ושם גיליתי את החופשים, ומשם נהרסו לי החיים. חופשים טיפשים לא מבינים שום דבר, לא נקי ומאוחר, האוויר לא מסודר, לך צעיר ותביא לי כבר פומרה. תביא לי כבר פומרה. תביא לי כבר פומרה. מרפאה קטנה בלי מזגן, CPR קורס כל הזמן, סווטה בואי לתקן לפני שאני פה מתעצבן. פעם אחרונה הרגתי את הבחים, הכניס אותי מאחורי סורגים, זה עיכב לי את הדרגה, אבל בכלא היה לי
פומלה, בכלא היה לי פומלה, בכלא היה לי פומלה, בכלא היה לי פומלה, גישה יש חיילת במרפאה, תכניס אותה רק אם היא יפה, ואל תשכח את המדדים, בואי ותורידי את המדים. המפגש הזה נמשך שעות, זה פתר מספר 300, יאללה תסכמו אותו יא צעירים, אני נוסע למדור משתחררים, יגישו לי שם פומלה, יגישו לי שם פומלה, יגישו לי שם פומלה, יגישו לו פומלה, יגישו לו פומלה. אבל למה היא לא נותנת? בואי ונתפשט, מש"קית טס. היא פשוט כזאת עם מותק, אחת כזאת שאין לה עותק. בואי ונתפשט, מש"קית טס. שלום המש"קית, אני חייל חדש, הגעתי לפלוגה עם בעיות של ת"ש. סליחה אם הדיבור שלי נשמע טיפה נגוע, אני לא חייל בודד אלא חייל עם איזה גרוע. שאלתי את שמך מה אכפת לי בעצם, העיקר שלי בערך היה לבדוק את העצם. מילה שלך ואני באימוץ בקיבוץ, כל מה שאני רוצה ממך זה רק סטוץ. די, אל תהיה עצבנית, זה בקושי נחשב להטרדה מינית. מה הבעיה? את לא דתייה, זה לא שאת שומרת בקושי נגיעה. היא יפה, היא מהממת, אבל למה היא לא נותנת? בואי ונתפשט, מש"קית טס. היא פשוט כזאת עם עותק, אחת כזאת שאין לה עותק. בואי ונתפשט, מש"קית טס. את פותחת בבקשה, אז תפתחי בבקשה. למה את צריכה להיות כל כך קשה? עם קונדום או עם שקית של במבה? תני לי להוציא את הלבן מהממבה. עבודות יד, זה מה שאני עושה כשאת לא ליד. מטלך אני מטפס על עצים, למה את עושה לי כאבי ביצים? שרוך סגול, ציצי גדול, כל אחד רוצה את המש"קית לשגול. בואי תרדי לי, בואי תשבי לי, תני לי לשחרר את ווילי. היא יפה, היא מהממת, אבל למה היא לא נותנת? בואי ונתפשט, מש"קית טס. היא פשוט כזאת עם עותק, אחת כזאת שאין לה עותק. בואי ונתפשט, מש"קית טס. דייט ראשון נמשך לנצח, קוראים בשמך, חוקרים של מצח. אז עונה אל שינה ונגמר המשחק, עכשיו אלך לכלא על חוסר טק. בלי בעיות ובלי דאגה, היא משחקת משחק של קשה להשגה. את לא תתייחסי לחייל בודד כמו זבל, אחתוך תחת הלשון ואקשור אותך בחבל. אין פה נס ואין פה פלא, את השיר הזה כתבתי כשישבתי בכלא. ותאמיני שבכלא זה הציק לי המון. מש"קית טס, אני בא לסגור חשבון. היא יפה, היא מהממת, אבל למה היא לא נותנת? בואי ונתפשט, מש"קית טס. היא פשוט כזאת עם עותק, אחת כזאת שאין לה עותק. בואי ונתפשט, מש"קית טס. כן, בואי ונתפשט, מש"קית טס. היי, הו! נתפשט כן, נתפשט כן, נתפשט כן, נתפשט כן, נתפשט כן. בואי ונתפשט, מש"קית טס. אתה בסדר? אתה